מי חטף את יעל בר זוהר? זאת השאלה שאמורה להעסיק את צופי אופרת הסבון, רמת אביב ג' המשודרת בערוץ 2, בפגרה שבין עונת השידורים שזה עתה נסתיימה, לבין זו שתחל בקרוב. ואכן, שברון הנוער ראש אחד מקבוצת ידיעות אחרונות, שלאותה יעל בר זוהר, יש בו טור אישי שבועי, הקדיש לשאלה הנכבדה הזאת את שער גיליונו מהשבוע שעבר, ואף פצח במבצע נושא פרסים בין קוראיו לניחוש זהות החוטפים. זה היה ביום ראשון, אבל הנה ביום שישי הופיע בעמודו האחרון של מעריב תמונה של יעל בר זוהר עם הכותרת המפתיעה הבאה. מעריב לנוער מגלה מי חטף את יעל בר זוהר. מה, באמת? כן, כי הנה מה שנכתב מתחת לתמונה. בפרק האחרון של סדרת הטלוויזיה רמת אביב ג' נחטפה שרון, יעל בר זוהר. מי חטף אותה? למה? והאם תתאהב באחד החוטפים? את כל התשובות לשאלות האלה תוכלו למצוא רק בגיליון החדש של מעריב לנוער שיוצא היום לחנויות. והחל בשבוע הבא יתפרסם טור אישי של יעל בו תענה לשאלות המעריצים. אז מי חטף את יעל בר זוהר? מעריב לנוער. אנחנו דור מזוין! אם רואים את ראש הממשלה מחבק את אביב גפן, אנחנו בבעיה, הכריז ראש אכ"א בכנסת והצטרף לנוספים במערכת הביטחון, אשר חשפו לאחרונה בתקשורת נתונים מדאיגים על שיעור המשתמטים הגבוה מצה"ל. כ-25% מהנוער לא מתגייסים או משתחררים מוקדם. רמת הנכונות לשרת ביחידות השדה יורדת בהדרגה, ובחלק מיחידות המילואים מגיע שיעור המשתמטים עד כדי 50%. עד לפני זמן לא רב טענו בצבא כי הכל קשורה. כיצד אם כן נגרם הפך בזמן כה קצר? כבר משנת 92 החלו להצטבר במחלקת מדעי ההתנהגות של צה"ל מחקרים המעידים על ירידה הדרגתית ברמת המוטיבציה של מתגייסים צעירים לשרת ביחידות שדה. מדי שנה דלפו לתקשורת סקרים חדשים, אולם במערכת הביטחון התעלמו מהנתונים ולתקשורת דיווחו על עסקים כרגיל. המציאות כמובן הייתה שונה. מה אתה רוצה ללכת? מי? קרוב לבית. קרוב לבית? קרוב לבית. כן, זה מה שהולך היום? בטח, תאמין לי, כולם פה רוצים את זה. בצהל לא אהבו את ההדלפות לתקשורת, וראש מחלקת מדעי ההתנהגות, אלוף משנה גדי אמיר, סיים במפתיע את תפקידו. משהתגברה והעמיקה המגמה, התלבטו בצהל אם לצאת עם הסיפור לתקשורת. החשש הוא כי חשיפת הנתונים לציבור תוסיף הכשר לתופעת ההשתמטות. בממדי התופעה נתקל גם שר הביטחון יצחק מרדכי בסיורו בבקו"ם עם נציגי תקשורת רבים. מהבית ספר שלמדת בו, לאן החבר'ה רצו להגיע? לאיזה יחידות? מרדכי נבוך מהנתונים ומחליט למנות בספטמבר את אלוף במילואים עמוס ירון לעמוד בראש גוף שירכז את עבודת המטה בכל הקשור לבעיית המוטיבציה. סבא! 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 מלחמה! מה? מה? לאחרונה הפיק חיל הקשר סרטון תדמית שנועד להקרנה בפני תלמידי שמינית בבואם ללשכות הגיוס. בעזרת עריכה קליפית וכוכב טלוויזיה מוכר לצעירים, מנסה החי לשווק עצמו מנקודת מבט אזרחית, שלא לומר תועלתנית. למה יש הכי הרבה ביקוש? את החול והאבק החליפה סביבת ההייטק המשרדית, ובמקום לתת, אתה בכלל רק מקבל. אתם תחליטו כמה אתם רוצים לתרום. רוצים קרוב לבית? יש לנו מה להציע לכם. רוצים להיות רחוקים? האם מודעים בצהל למסרים הבעייתיים שמעביר הסרט? וכיצד ימכרו עצמם חילות השדה? האם גיבש לעצמו צה"ל מדיניות תקשורתית ברורה למאבק בבעיות המוטיבציה? אתם תחליטו כבר כמה אתם רוצים לתרום, כמה קרוב לבית. עודד בן עמי, זה נשמע כמעט כמו מכרז גיוס. הקליפ הזה, או הסרט תדמית הזה של חיל הקשר... שהופק על ידי לפ"מ עבור חיל הקשר. כן, זה הסדר טכני, אבל... לפי דעתי זה קליפ מצוין, אני בעצמי הייתי צריך לאשר אותו, ואני חושב שהוא מדבר אל בני 17-18 של היום. שצופים ב-MTV, זה קליפ מהיר. הוא מדבר על חיל הקשר שזה חייל מקצועי מאוד. הוא אגב אומר, אתם רוצים קרוב לבית או אתם רוצים רחוק. חיל הקשר זה חייל שמפוזר על כל הצבא. כן. אגב, מי שמשרת בחיל הקשר קרוב לבית הם בעלי הפרופילים הנמוכים. יש הרבה מאוד אנשי קשר באוגדות שעל הקו. כן, השאלה המתבקשת שרואים את הסרט הזה היא מה בקשר לחילות האחרים? מה הסיכוי שלהם? תראה, אני רוצה לומר לך דבר מאוד מעניין, ש... לכל היחידות העילית, היחידות המובחרות בצה"ל,
יש יותר מועמדים להתנדבות ממה שהיחידות הללו צריכות לקבל או יכולות לקבל, ולכן ביחידות המובחרות אין בעיה. נכון שהייתה מגמה של התחלת בעייתיות במה שאנחנו קוראים יחידות השדה הרגילות או המקובלות. סליחה, אתה לא קצת ממעיט, קצת הרבה, כשאתה אומר התחלה של בעייתיות, הרי הדברים אפילו על ידי הצבא ושר הביטחון ואחרים נחשפו כרציניים מאוד, כמרחיקי לכת. צריך להתייחס לנתונים. הנתונים מדברים על בערך 19% מכל מחזור גיוס שאינם מתגייסים, אבל בתוכם יש 6% שמצהירים שתורתם אומנותם. זה אגב נתון שעולה בגלל הגודל של הקבוצה הזאת. כן, אבל בואו לא נשכח את ה-30% של המילואים שכן יש. אנחנו מדברים על שתי אוכלוסיות, המועמדים לשירות ואנשי המילואים. בקרב המועמדים לשירות יש נתון כמעט קבוע, כ-19%, מתוכם 6% תורתם אומנותם, כ-3% שהם בעיות סוציו-אקונומיות, 5% של בעיות רפואיות ו-5% שהם מצויים עם הוריהם בחוץ לארץ. האם יש איזה קשר לעיתוי של חשיפת אגוז היום? חשיפת אגוז היא בדיוק הנתון שמאפשר למשל את מה שקורה לנו היום עם גיוס נובמבר האחרון. גיוס נובמבר האחרון הוא גיוס מוצלח מאוד, סימפטי מאוד מבחינת הנתונים שלו. יחידות השריון, התותחנים, הנונמם, כולם מלאות. כלומר, רציתם בעצם לעשות פעולה של יחסי ציבור בתחום הספציפי הזה של נושא המוטיבציה. שמעתי היום, לקחתי היום את הכתבים הצבאיים איתי לשטח האימונים של אגוז, ואני אומר לך זאת שעת נחת. אולי אנחנו נראה את הנחת הזאת לרגע, קטע מתוך הקטע ששודר. אני רוצה להזכיר כלל את שם היחידה הזאת, אבל בצהל החליטו לחשוף את דבר קיומה ומשהו מדרכי פעולתה של אגוז. התמונות האלה עשויות להזכיר את הסרטים של לוחמי חיזבאללה, ולא בכדי. צהל הבין שכדי לנצח בגרילה בלבנון, צריך פשוט ללמוד את הדרכים של אנשי חיזבאללה. מויב טוב. אז אנחנו גם כן התאמנו את עצמנו ללחום בדיוק בצורה שהם נלחמים. מאז הוקמה היחידה, אומרים בפיקוד הצפון, היא מוכיחה את עצמה. אני מוכרח לומר לך, רם, שלא שאין בעיה. אבל מוכרחים להבין שהבעיה הזאת היא לא רק בעיה של צהל. צהל מקבל, כשמדובר במתגייסים החדשים, חומר גלם מעולה. אבל הוא מגובש במערכת החינוך, בבית. אנחנו מקבלים את הדבר הזה כנתון. אז אולי הבעיה הייתה שהתחלתם לטפל בנושא הזה באיחור גדול מאוד. אני רוצה רק להזכיר לך שלא עברה אלא שנה וחצי מאז שהתריעו על הבעיה, ואדם חוזה הוא לא חודש. ראש אקה לא חידש את חוזהו ולא נתנו לו להתריע על הבעיה. אני אומר שהבעיה, גם אם היא התחילה להסתמן, והיה אולי איזשהי ניסיון להתחבא או להחביא אותה מתחת לשטיח, היום לא אלה הם פני הדברים. אבל אולי אילו לא היו עושים את הניסיון הזה, כל הדבר שדיברת עליו, על המשפחה ומערכת החינוך וזה, הייתה יכולה להיערך יותר לפני שהבעיה גדלה. יכול להיות, אבל חבל להסתכל לאחור, כדאי להסתכל היום על הנתון הזה. עם ישראל דורש מצהל לתת לו 100% ביטחון. אבל לא כל עם ישראל מוכן להשתתף בדבר הזה, וזה בלתי אפשרי. מוכרחים לחלק את הנטל, להכין את הנוער היטב, וגם כשמדובר על אנשי המילואים. אנשי המילואים סובלים מזה שהחברה שמסביבם לא מספיק תומכת. כן, ראש אקה אמר לאחרונה שעצם העובדה שאצל אנשי המילואים אין מוטיבציה, זה דבר שמנחילים אותו לילדיהם. זה באמת רע מאוד. למה? כי אחוז קטן מאוד, כ-30% מאזרחי מדינת ישראל, אנשי המילואים רק משרתים במילואים. זה נתון רע מאוד. מדוע? כי שוב אני אומר, דורשים את כל מטלת הביטחון, אבל לא כולם מתגייסים לעשות את זה. לא כולם מתגייסים, פרשו של דבר, החברה לא מספיק תומכת. סטודנטים שמבקשים לעשות מועד ג' מכיוון שיש להם במועד ב' שירות מילואים, אומרים להם המרצים, לא, אני בחוץ לארץ במועד ג'. בעל עסק אומר לעובד שלו, אתה עושה מילואים? תעשה מילואים, לא תעבוד אצלי, לא תקודם. אתם קמתם ועדה בראשותו של אלוף עמוס ירון, מה הכלים שלה? את הוועדה של עמוס ירון הקים שר הביטחון. זאת ועדה שעובדת עכשיו במסלול אחד. צהל בתוכו עוסק עכשיו בחמש ועדות במסגרת אקה, שמנסות לטפל במלשב והמיועדים לשירות הביטחון, במשפחות, במשרתים בסדיר ובאנשי המילואים, כדי לנסות לראות איך אנחנו, המערכת הצבאית, יכולה לשפר את עצמה. אבל אנחנו מוכרחים את גיוסה של החברה. זאת בעיה של החברה כמו בעיה שלנו בצהל. עודד בן עמי, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה. ביום ראשון הציעה שלי יחימוביץ' בתוכנית הרדיו שלה, הכל דיבורים, לקרוא לכלב בשם ביבי. למחרת הזדרז העיתון החרדי יתד נאמן לבשר. הושעתה שדרנית רדיו שעלווה בראש הממשלה. יום לאחר מכן הביא ידיעות אחרונות את הידיעה בעמודו הראשון. שלי יחימוביץ' הוצאה לחופשה. בנוסף,
הקדיש ידיעות עמוד שלם לפרשה עם הכותרת הגדולה הבאה. למה לא תקרא לכלב ביבי? הציע שלי יחימוביץ' בשידור לחבר הכנסת פורז, ובעקבות הסערה שנוצרה, היא יצאה ליומיים חופשה. רגע אחד, האם יחימוביץ' הוצאה לחופשה כפי שטוען ידיעות, או שמה יצאה לחופשה כפי שטוען ידיעות? את התשובה מספק ידיעות בכותרת המשנה. מנהל כל ישראל, היא לא הושעתה. גם מעריב לא נתן לעובדות לבלבל אותו, ואפילו לא טרח לשאול או להביא את דבריו של מנהל כל ישראל, אלא פשוט הודיע לקוראיו. שלי יחימוביץ' הושעתה ליומיים לאחר שהציע בשידור לקרוא לכלב ביבי. ורק עיתון הארץ כתב כך. בניגוד למה שנכתב ביתד נאמן, שלי יחימוביץ' לא הושעתה מהרדיו. מוסר השכל, כשיש סיפור טוב, אומרים לנו הצהרונים, מותר להוציא את האמת לחופשה ולהשעות קצת את העובדות. עובדה. נושא מבקרת המדינה חוזר לכותרות. לאחרונה התקיים דיון במליאת הכנסת, בו נזעקו חברי הכנסת להגן על כבודה של מבקרת המדינה. הדיון התקיים בעקבות כתבה רחבת יריעה שהתפרסמה בעיתון ירושלים, בה ישנה ביקורת המתייחסת בעיקר לתפקידה של הגברת מרים בן פורת, כנציב תלונות הציבור. האומר או כותב דבר על שופט או דיין לעניין תאונתו בכוונה לפגוע במעמדו, או מפרשם דברי גידוף נגד שופט או דיין כדי להחשיד או לבזות את דרכי השביתה, דינו מאשר 3 שנים. אחד אחרי השני, חברי הכנסת מהימין ומהשמאל עלו לדוכן, שיבחו את פועלה של המבקרת וניסו להדוף את מסע ההכפשה המתנהל לדבריהם כנגדה. אם ישנם גורמים המבקשים לבוא עם החשבון לקראת סוף תקופת הכהונה בעוד כ2 שנים, ויש לי יסוד סביר להניח שיש כמה גורמים כאלה, אחד מהם כוכב בכלי התקשורת, גם קיבל נזיפה משמעתית בגלל עניין כזה, הוא יוכל לבוא חשבון, ואנחנו ואנשי הציבור יעמדו ויחרישו בעניין הזה. הגברת בן פורת... לפני שנה וחצי, במסגרת התוכנית מבט שני, העז לראשונה כלי תקשורת להביע ביקורת על המבקרת. על עורך התוכנית מיכאל קרפין הופעלו לחצים כבדים שלא לשדר את התוכנית. הגברת מרים בן פורת סירבה לשתף פעולה וסגרה את משרדה בפני תחקירני וכתבי התוכנית. היו מקרים שהתאמרו להיות ביקורת, אבל למעשה היו, אם תסלחו לי, דברי גנאי בלי כל הנמקה, בלי כל הסבר. יכולה לומר על כל אדם, הוא מרושע, הוא פופוליסט, הוא קלדעת, הוא בלתי אמין, ואני לא אומרת למה. אני לא קוראת לזה ביקורת, אני קוראת לזה, זו מילה קצת קשה, ניבול פה. המבקרת, שיודעת לנצל את כלי התקשורת כשהדבר נוח לה, תוקפת במילים קשות כשהביקורת שנמתחת עליה אינה מחמיאה. דומה שהיא אינה מוכנה לעמוד לביקורת בפני כלבי השמירה של הדמוקרטיה. התקפות המרושעות על מבקרת המדינה בתקופה האחרונה חייבות להדאיג כל אדם וכל אזרח וכל חבר כנסת שהדמוקרטיה והעתידה של החברה הישראלית בנשמת אפו. האם באמת עומדים בעלי אינטרסים מאחורי הכתבות שמתפרסמות בעניינה, או שמוסד מבקר המדינה צריך להימצא מעל לכל ביקורת? ובכלל, מדוע מגינים חברי הכנסת על המבקרת? חבר הכנסת שאול יעלום, השאלה האחרונה היא השאלה שאני רוצה קצת לחדד ולהציג אותה לך. כמעט מקיר לקיר, ממשלת אחדות לאומית 2 היית יכול להקים מאלה שמגינים על מבקרת המדינה. למה? טוב, קודם כל זה מראה שההגנה היא אמיתית. כי אין שום נושא שכל חברי הכנסת מימין ומשמאל מתאחדים. אם תשים לב, מי שמוביל את ההגנה מימין ומשמאל כמובן, הם חברים בדרך כלל פעילים בוועדת ביקורת המדינה, או אפילו יושבי כן. ראש כפי שראינו. מה קורה בוועדת ביקורת המדינה? ועדת ביקורת המדינה זו זירה אינטנסיבית שבמשך מאות שעות כל שנה יושבת מבקרת המדינה עם הדוח שלה, באים המבוקרים עצמם שכל הזמן רוצים להראות שהיא טועה, יושבים חברי הכנסת מכל הצדדים, וכל דיון רואים חברי הכנסת, לא, אני אגיד לך מה הם רואים, שהביקורת חכמה, צודקת, עניינית, הגונה, כמעט לא מוצאים דבר שהוא לא נכון בביקורת. אבל עד כדי כך שיושב ראש הוועדה קם ומאזכר בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים את החוק שגוזר 3 שנות מאסר, או במקרה הטוב 6 חודשי מאסר עם איום די ברור, תוך אזכור כוכב תקשורת, האם זה לא קצת מוגזם?
תראה, העיתונות היא בדרך כלל, והתקשורת, כלב שמירה אמיתי, ומעלה הרבה נושאים של תואר המידות. כאשר רואים אותם חברי כנסת, שכפי שאמרתי, רואים שהביקורת חמה והגונה, רואים שפתאום התקשורת סוטה סטייה של 180 מעלות, החשש כנראה לאותו יושב ראש ועדה שזה אינטרסים, ואם זה אינטרסים, אז הוא אומר את תגובתו. אז אתה דיברת על כלב השמירה, ואני אשאל מפי הסוס, סליחה על בעלי החיים שנכנסו לשאלה הזאת. ערב טוב, מיכאל. אינטרסנטים, סטייה של 180 מעלות, התקשורת עשתה סיבוב בלתי צפוי, ואתה האיש שעשית אותו? אין לי אינטרס, אני מודיע קבל עם ועדה. אין יריבות ביני ובין מבקרת המדינה. אני גם לא רוצה שתהיה יריבות. כל העניין תמון ביכולתה וברצונה של התקשורת לבקר כל מוסד, כל מוסד מן המוסדות הציבוריים במדינת ישראל, ומבקר המדינה, מוסד מבקר המדינה, וגם מבקר את המדינה בתור מבקר את המדינה, איננה יוצא דופן. במדינה דמוקרטית כל המוסדות עומדות לפני ביקורת. ועוד משפט חשוב אחד, החוק שצוטט בכנסת אין לו שום קשר למבקר את המדינה. אין שום שוויון בין שופט לבין מבקר מדינה. החוק לא קבע את הדברים הללו. ולכן מבקרת המדינה איננה יכולה להסתתר מאחורי מערכת המשפט ולטעון, אותי לא מבקרים. אני רוצה לחזור אליך, מר יעלום. הביקורת הנוכחית, האקטואלית, בעיתון ירושלים, הייתה לא בהכרח על תפקודה של מבקרת המדינה כמבקרת המדינה, אלא כאל נציבת קבילות הציבור, שהוא הכובע השני. ראשית, האם מוכר לך במדינה אחרת שאותו אדם נושא בשני התפקידים? אני לא מתעניין במדינות אחרות. אין דוגמה שכזאת. אני רק יכול להגיד שמניסיון שלנו כחברי כנסת בוועדת ביקורת המדינה, העובדה שמבקרת המדינה עם כל מעמדה מטפלת גם בתלונות האלה, הופכת את מעמדה כנציב תלונות הציבור למעמד חזק שמשפר בצורה משמעותית. הרי מה הייתה הבעיה שכל דוחות מבקר המדינה ונציבי התלונות או במדינות אחרות, שזה דברים, ואתה יכול לבדוק את זה במוסדות אחרים, כותבים אותם ושוכחים אותם. מה שקרה זה שהגברת מרים בן פורת בשני תפקידיה גרמה למהפכה, הדברים משתפרים ואנחנו רואים את זה יום יום. לא מספיק, לא בכל דברים, אבל אין להשוות למבקרים אחרים. ולכן טוב מאוד שבמעמד כזה היא מטפלת גם בתלונות שהאזרחים באים לפניה. כאשר היא מטפלת, כאשר היא מתייחסת לתלונות כתלונות, כאשר אין היא מבטלת את המתלוננים, אנחנו הראינו במבט שני בשנה שעברה דוגמה שהיום נחקרת על ידי המשטרה, שלא נחקרה בידי מבקרת המדינה במשרד האנרגיה. פרשה של שחיתות לכאורה בהפקת אנרגיה בצפון מרוח, פרשה רצינית. המבקרת דחתה את המתלוננים. תראה, מיכאל, הנקודה היא שהעיתונות מעלה כל הזמן, זה מדוע היא לא נותנת הגנה לאותם חושפי שחיתויות. חוזרים בין ואומרים, השאר. בין השאר. צריך לבדוק ולדעת, לדוגמה, הנתון הסטטיסטי הברור, שבמשך 8 השנים האחרונות היו לפניה 30 מקרים כאלה, ב9 מתוכם היא נתנה את צו ההגנה. תשווה 9 שנים אחורה למבקרים אחרים, רק ל3 הם נתנו. 9 לעומת 3 מוכיח מי צודק. האם הסטטיסטיקה משמעותית? לא, היא לא משמעותית. השאלה העקרונית היא שאלה חשובה. האם מבקר המדינה נמצא מעל הביקורת, או שמבקרים גם אותו? ובמדינה דמוקרטית לא ייתכן שמבקרת המדינה תאמר רק ביקורת עניינית. הרי זאת תשובה בולשיביקית. היא אומרת רק בתנאים שלי תהיה ביקורת עניינית. מי יקבע? היא תקבע מהי ביקורת עניינית, או שהתקשורת תקבע מהי ביקורת עניינית? אם ניקח לדוגמה, הרי התקשורת לא מעמיקה. מגיע חושף שחיתויות ואומר, מפטרים אותי. אז היא בודקת עניינית, האם מתנקלים לו בגלל השחיתות או בגלל שהוא לא יעיל. אתה מתעלם מעניין העיקרון. בוודאי, בוודאי שזכות הביקורת... אבל אתם אומרים כל הזמן שיש אינטרסנטים. עכשיו, תקשורת ואינטרסנטים אלה דברים שלא מתערבבים טוב, אולי צריך להסביר אותם. הנה, מי כאן האינטרסנטים בתקשורת? הנה, תראה רם, בוא נקשר בין שני אייטמים. התחלתם את התוכנית הזאת בנושא של בית המשפט העליון. בדיוק זאת הייתה השאלה כלפי
דרור חוטר ישי, האם הביקורת שלו עניינית או אישית אינטרסנטית? וזה בדיוק מה שאומרת המבקרת. שאתה מבקר אותי עניינית, בסדר. שיש אינטרס מאחורי הדברים, זה מוטה ומעוות. קרפין מכחיש שהיה אינטרס. לא, חס וחלילה, אני לא אומר שום דבר נגד אף אחד. אבל חלק מהגורמים שמשדרים נגד המבקרת, אין כל ספק שהם לא מתכוונים בצורה עניינית לגופו של עניין, אלא מאחוריהם יש אינטרסים. וכמות הלחצים שהייתה עליך לא לשדר? אדירה. אדירה ממשרדה של מבקרת המדינה. לא רק עליי, גם על ראשי רשות השידור. בעצם בעיקר עליהם. ביקורת שבמונחים של מדינה דמוקרטית, אני הייתי מכנה אותה חמורה. ביקורת שאינה יאה. ואני חוזר שואל, אתה יכול להוכיח שהיה אינטרס? אני יכול להוכיח שהיה אינטרס, ואני חושב שהעובדה שהמבקרת שומרת בין השאר על מעמדה ולא רוצה שירמסו אותו ויפגעו בו, זה רק לזכותה. אני מודה לשניכם, תודה רבה. ביום חמישי פרסם מעריב בעמוד הראשון שלו את הידיעה הבאה. ידיעות אחרונות הזמין האזנות סתר. קלטות נמסרו לצורך השמעתן לארנון מוזס. מעריב לא הסתפק בכך והקדיש עוד שלושה עמודים בעמודי החדשות שלו לאותה ידיעה עם כותרת ענק נוספת. לאופר הועסק על ידי ידיעות אחרונות. הוא מסר קלטות לחיים רוזנברג לצורך השמעתן לארנון מוזס, העורך הראשי. מעניין מאוד. ומה כתבו על כך באותו יום שני העיתונים המתחרים? שום דבר. רק למחרת, יום שישי, דיווחו גם הם על הפרשה. הארץ ניסח את כותרתו כך. התובע מייחס ללאופר האזנות סתר לאחיותיו של ארנון מוזס. וכך יוצא שבעוד שבמעריב היה ארנון מוזס, האיש הרע, שהזמין את האזנות, הרי בארץ הוא הפך פתאום לקורבן, לזה שהזינו בסתר לאחיותיו, רחמנא ליצלן. ומה כותב על כך ידיעות אחרונות עצמו? העיתון מדווח על הפרשה בעמוד מספר 5, מצד ימין, כותרת קטנה האומרת כך. הפרקליטות הגישה כתב אישום מתוקן נגד החוקר הפרטי זאב לאופר. מה שנכון נכון, אבל מה כתוב בכתב האישום המתוקן הזה? כותרת המשנה אומרת שהוא... כולל 18 אישומים מרביתם של האזנת סתר. יפה מאוד, אבל האזנת סתר למי? שהוזמנה על ידי מי? בכותרת ובכותרת המשנה לא נאמר דבר ולא מוזכר דבר, אלא רק אי שם עמוק בגוף הידיעה. אבל בחלק הגדול יותר של אותו עמוד פרסם ידיעות כותרת ענק שאמרה כך. לאופר. חיים לא הזמין אצלי האזנות סתר ולא דרש שיעשה בשבילו או בשביל ידיעות אחרונות עבודות לא חוקיות. ומה המסקנה? יש שתי מסקנות. א', כדאי להיזהר מהחברה האלה. ולכן אני אפילו לא אתן רמז לגבי דעתי מי כאן דובר אמת ומי השקרן. וב', אם אתם עדיין מחפשים את הדבר הזה שנקרא אמת, אז כנראה לא תמצאו אותו בעיתונים. סרט תעמולה של הטלוויזיה הסורית, נובמבר 96. סרט תעמולה של הטלוויזיה האיראנית, דצמבר 96. سلاح هسته‌ای رژیم صهیونیستی بر روی موشک‌های میانبرد و دوربرد و جنگنده‌های آماده پرواز. מלחמה קרה, מצב של מתיחות עוינת בין מדינות או בין קבוצות של מדינות הנוקטות למען קידום האינטרסים שלהן, אמצעים מדיניים, כלכליים, טכנולוגיים, סוציולוגיים, פסיכולוגיים וצבאיים, אך נמנעות מהפעלת סיבותיהן הסדירים במלחמה גלויה ומוצהרת. לצערנו הרב, מאז נבחרה ממשלה חדשה, אנחנו עדים לגל כזה אחור. מילון המונחים הצבאיים מפרט את כל סוגי המלחמה. לוחמת אוויר, לוחמת ים, לוחמה סמויה, לוחמה סדירה, לוחמת אבח, לוחמת הרים, מלחמה כוללת, מלחמה קטליטית, מלחמה גרעינית ומלחמה כלכלית. אבל בין כותרות העיתונים ושידורי הטלוויזיה, מתנהלת מאז 29 במאי 96 מלחמה קרה. ישראל מול שאר העולם הערבי. בגזרה אחת, הוועידה הכלכלית במצרים, מופעל לחץ כלכלי. בגזרה שנייה, מופעל לחץ מדיני. בגזרה אחרת, לחץ פסיכולוגי, מורלי, תעמולתי. הלוחמה הפסיכולוגית האיראנית משתמשת בצילומי לוויין אמיתיים, מעורבבים בסרט תדמית ללוויינים,
קריינות ומוזיקה דרמטיים, רק שהעובדות המחברות לכאורה בין התמונות יש להן מטרה אחרת, לא עיתונאית. אבל האם ללוחמה הפסיכולוגית יש רק מטרות פסיכולוגיות? האם באמת נועדה רק להשפיע על רגשות ועמדות בדעת הקהל, בצד המשדר ובצד הקולט? אולי היא נועדה בעצם להכשיר את דעת הקהל למלחמה? כיצד מפרשים מנהיגים את המסרים הבוטים של הלוחמה הפסיכולוגית? האם הלוחמה הפסיכולוגית אינה מציבה מסך אשן או קונספציה מוטעת לפני המלחמה הבאה? תת אלוף במילואים דרון תמיר, בשעבר קצין מודיעין ראשי. נשאלו כאן כמה וכמה שאלות, ואני רוצה להתחיל מדבר שהוזכר כאן. האם לוחמה פסיכולוגית יכולה להיות אפקטיבית מבלי שהיא משתמשת בחומרים אמיתיים? אולי נבהיר באמת, אני חושב שכלל הציבור בדרך כלל לא מבין מה המשמעות של המילים הללו, לוחמה פסיכולוגית. יש איזה משהו נסתר ובלתי נתפס. אז ראשית כדאי לומר שהמלחמה הזאת לא התחילה כפי שפה נאמר ב-29 ליוני או משהו כזה. היא התחילה משחר ההיסטוריה. עוד בימי התנ״ך, יעקב ועשיו, מלחמות... לא, תסכים איתנו שהיכולת שלנו לתת פתיח מבחינת זמן מוגבלת קצת. כן, מלחמת הפלופונז, שוורצקופ לאחרונה בצורה יוצאת מן הכלל במלחמת המפרץ וכן הלאה. לוחמה פסיכולוגית ראשית היא כלי שבא לתמוך במדיניות או באסטרטגיה מדינית או צבאית שיש לה מטרות ברורות ואיננה עומדת בפני עצמה, ולכן לשאלתך התשובה היא לא. היא לא יכולה לעמוד בפני עצמה, כי היא תיכשל במהרה. היא חייבת להיות נגזרת ממטרות כלליות של אסטרטגיה, או של תוכנית, או של קרב, או של מלחמה. מה היעדים של איראן בקטע המסוים הזה שפורסם בימים האחרונים? זה נראה די שקוף. אני חושב שלמעט אולי התקשורת הישראלית שעשתה מזה משהו דרמטי, אני עקבתי אחרי שידורי ה-CNN, ואפילו אחרי תקשורת ערבית לאחרונה, אחרי השידור הזה, נראה לי שאנחנו עשינו מזה קצת יותר ממה שזה מגיע לו. יחד עם זאת, העיתוי שבחרה איראן להציג את זה לראייתה, אני מניח שהם עשו רגע חושבים ואמרו, עכשיו זה העיתוי המתאים. בעצם מה שאתה אומר, סליחה, הוא שעל ארצות הברית זה לא עשה שום רושם. על התקשורת האמריקאית בוודאי שלא, על אולי גם על מדינות הערביות האחרות, אבל על ישראל זה עשה רושם. אני לא יודע אם על ישראל זה עשה רושם, לפי דעתי על... אני מתרגם את מה שאתה אומר. לא, אני אומר, על ישראל, על תקשורת הישראלית זה עשה רושם. אני דווקא חושב שבמקרה הזה, גם הממשלה, שר הביטחון, התנהגו בצורה שקולה והגיונית, וזה עבר כלא היה. מה שאתה אומר בעצם, שקל היה במקרה הזה להבחין בין החומרים המרכאות מציאותיים לבין כל הבלגן שהוסיף לזה. כן, תראה, ראשית אני לא בטוח שכולם מודעים לזה, האיראנים ציטטו בעצם איזושהי ידיעה שהתפרסמה שבוע קודם בעיתון הראי הירדני, ולפני כן בזה סוכנות קטארית. סליחה, אבל המקרה המסוים הזה הוא לא כל הסיפור. חלקו האחר של הסיפור הוא אותו סרט סורי של החיזבאללה, והצד הישראלי כפי שהוא מוצג מבעדו, ונדמה לי שכאן אי אפשר לומר שהרושם היה מאוד מרפרף. לא, אני גם לא אמרתי כאן שהראשם מרפרף, אני רק אמרתי שה... לא, בוא תתייחס לסרט הזה לחיזבאללה. אוקיי, הסרט הזה של החיזבאללה, גם כאן צריך לגאו, יש בין איראן לסוריה, יש ג'וינט ונצ'ר בקשר לחיזבאללה. הסרט הזה של החיזבאללה נועד ראשית, שתי מטרות אני רואה בהם. אחת, לצורכי פנים, לגיוס כוח, להעלאת המורל, לגיוס כספים, ולהראות לאח הגדול שהנה אנחנו עושים מעשה ואנחנו טובים וחזקים. שינית, הוא בא במרכאות אולי לטעת מורך בלב החייל הציוני. ופי דתי בעניין הזה, תראה, הסרט הזה הרגיז אותי, משמע שאולי הוא טיפה היה מוצלח לראייתם. אבל אני חושב שהם קצת מזלזלים באינטליגנציה של האויב שלהם. אתה חושב, אם מדברים על האינטליגנציה של האויב שלהם, שהעיתוי של פרסום אגוז היום, יש קשר לסרט הזה של החיזבאללה? אני חשבתי על זה, ואני לא מעלה על דעתי שצהל בצורה כל כך שקופה ובוטה יגיב באותה מטבע. אני חושב שזה סרט שהיה מוכן קודם, ופשוט הציגו אותו היום. אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו משהו על תוכניות הערוץ הראשון. שופטת, צעירה, צעירה מדי. יצרים, בגידה, איבוד שליטה. מלכודת, רצח, התכנון המושלם.
צדק בערבון מוגבל, ראשון, 845. בית היוצר של האחים בלוז מציג, שוטרים במכללה. Being campus cops is the best job we ever had. It's going to be the shortest job we ever had. שוטרים במכללה, ראשון ורביעי, 7:30, בערוץ הראשון. הוא בן 78, מלכת אנגליה, מלכת בלגיה והאפיפיור הולכים בדרכו, ויש לו חסידים רבים ברחבי העולם. אבל אומן היוגה היאנגר בחר להופיע בפעם האחרונה דווקא אצלנו בישראל. הכניס את היד שלו במפסעה שלי מאחור, וסובב לי את עמוד השדרה. יוגה מזן אחר, יומן, יום שישי, 8:00. ביום ראשון הופיע בידיעות אחרונות הכותרת הבאה. בתחינה שיוצאה לארצות הברית היו שערות של בעלי חיים. ואם זה נשמע לכם מגעיל, חכו עד שתקראו את כותרת המשנה. עורך הדין של הנתבעים. רוב הדברים מצוצים מהאצבע. איכס. ביום שישי פרסם מעריב בעמודי החדשות שלו, ידיעה מאת מנחם גנץ, סופר מעריב במילאנו, שכותרתה... תצוגה של נטלי בכנס בינלאומי במילאנו לרפואה תקשורתית. מה זה? האם זו מודעת פרסומת? לא. זו ידיעה עיתונאית. אז מה עושה ידיעה שכזו בעמודי החדשות? התשובה, ולא במהופך, ניתנה בתחתית הידיעה לאמור. נטלי היא חברה בבעלות חברת הכשרת היישוב, החברה האם של מעריב. אז יפה מאוד מצד מעריב, שהוא מסביר לנו למה הידיעה הזאת נכנסה לעמודי החדשות שלו. אבל עדיין, אין שום הצדקה לפרסם ידיעה שכזו מעמודי החדשות של אף עיתון, לבד מביטאון חולי או קוצבי הלב, או שמעריב איננו עיתון, אלא ביטאונה של חברת האם שלו. זה אחרי, היינו בתוכנית זו את מפקד גלי צהל משה שלונסקי על השעייתו של השדר אבי גלעד, וכבר השעייה של שדר נוסף, נתן זהבי. ערב טוב, נתן זהבי באולפן בתל אביב. אתה משדר הערב שוב את ציפורי לילה, איך אתה פותח את התוכנית? 12:10 ציפורי לילה פליליות באולפן נתן זהבי, תוכנית שעוסקת ברוצחים, פושעים, אנסים, עברייני ממון וחילות המין האנושי, וגם קצת שנינויות שמזיקות לי בסופו של דבר. והיום הדבר הכי מעצבן ששמעתי עליו הוא שליחתו למאסר ל-15 שנה של יצור מאוס ומתואב שאנס שתי ילדות בנות 6 ו-10 בירושלים, איש מהמגזר החרדי, ואני מציין את זה כי הוא השתמש כשהוא היה מפתה אותם בפסוקים מכתבי הקודש. מסולפים. בוודאי, והוא היה אומר להם שמצוות פרו ורבו צריך להתחיל בגיל צעיר וזה לטובתכן, ופיתה אותם עם דברי מתיקה. וחבריו וידידיו באותם שכונה, זה אגב היה בנות של ידיד שלו, שהוא גם איש חרדי, החרימו את המשפחה. ומה שהייתי אומר בתחילת התוכנית, שכמובן היה מעורר כעס, שאותו נבל או אותו סוטה מתואב, הלוואי שלא יזכה לצאת מבית הסוהר, וגם אלו שמחרימים את המשפחה של קורבנות האונס, אלו שמחרימים אותם, הם אמרו להם שהם לא יחתנו את בנותיהם, אם הם יתלוננו במשטרה, שגם הם לא יזכו לחתן את בנותיהם. טוב, אז אני מתאר לעצמי שאתה מוזמן מחר בבוקר לשיחה נוספת אצל שלונסקי, אבל זה לא הערב. המקרה שלך דומה למקרה של אברי גלעד? לא, אברי עשה טעות, הוא בכתבה בעיתון, שבה הוא פרסם את תוכנית הטלוויזיה שלו, הוא אמר במפורש שהוא עשה צנזורה על פוליטיקאים. הוא לא יכול לעשות צנזורה על פוליטיקאים. אצלי בתוכנית, אם רוצים לעלות, בדרך כלל מנסים לעלות, אנשים שמתנגדים לדבריי, אם הם מדברים לעניין, אין לי בעיה, אני מעלה אותם, אפילו שאני לא סובל אף מילה שהם אומרים. ואתה גם נותן להם להבין את זה. כן. זה נכון שהרמטכ"ל התלונן על הגסויות שלך? לא. זה נכון שהנשיא לשעבר יצחק נבון התלונן בפני הרמטכ"ל על כך שהוא שמע בלילה את התוכנית, ובקטע המסוים של התוכנית שהוא שמע, זה היה הקלטה שעשה הכתב הפלילי יריב בן יהודה, בביקור של השר קהלני, ומפקד מחוז תל אביב, גבי לסט, ואנשי יחידת המוסר, בבתי זונות בתחנה המרכזית הישנה. ושם הם קיבלו אינפורמציה, ובין השאר הם קיבלו אינפורמציה על מחירי... אני אמרתי את זה בשפתי הבוטה, כי זה גם מה שנאמר שם. כמה עולה לזיין, וכמה עולה מציצה, וכו'. וזה נשמע בהקלטה. ואמרתי, כמובן, השר לא בא לקבל את השירותים האלה, הומור אולי לא שנון, אבל היה מצחיק באותו רגע. והוא התלונן למה אני מנבל את פי, למרות שהיום בכל עיתון ובכל תוכנית טלוויזיה נאמרים דברים הרבה יותר גרועים,
אבל מר נבון, שעברית שלו היא מאוד רעותה, זה לא נעם לאוזניו. אם יתנו, דרך אגב, הוא סיפר בשעתו, בא לספר את הסיפור על בן גוריון שהיה מתפלא שכל פעם שאמר שצריך לזיין את העם, כולם צוחקים, והוא זה שצריך להסביר לו. אבל נחזור אליך, אם יתנו את שובך לתוכנית בהתחייבות שלא תעשה יותר דברים כאלה? תראה, משה שלונסקי שהוא איש חביב ונחמד לחוץ מכיוון שלוחצים עליו. והוא חושב שהשפה שלי בוטה. אני אמרתי לו 100 פעמים, ואני אגיד לו עוד 100 פעמים. אני זה אני. כשלקחו אותי לציפורי לילה פליליות, אמרתי במפורש שאני אדבר את השפה שבה אני מדבר. אבל אצל דליה יאירי אתה מצנזר את עצמך. אצל דליה יאירי זו תוכנית רעיונות שלה, קוראים לה עניין אחר ואורח, ובתוכנית הזאת אני מראיין אנשים, זה לא תוכנית אישית. בכל זאת קראת לבניזרי שקרן שם. קראתי לו שקרן, ברגע שהוא שיקר בשידור חי, הוא אמר שאמרתי דברים שלא אמרתי, אז אמרתי לו שקרן. טוב, אני מוכרח לקרוא גם את התגובה שקיבלנו לנושא שלך מדוברת גלי צהל ברשותך. לנתן זהבי ולמשה שלונסקי יש כנראה תפיסות שונות לגבי מה שמותר ומה שאסור בשידור רדיו ציבורי. נתן שדר מצוין, אך דרך הביטוי שלו והתנסחויותיו בתוכנית ציפורי לילה אינן מקובלות. נתן זהבי אינו משדר את התוכנית ציפורי לילה עד להודעה חדשה. כלומר, השידור שעשית אצלנו היה מחוץ ל... עניין. רם, אני רוצה אבל לציין עובדה שהיא... מילה אחת. כן, שהיא קצת מרגיזה. כשנעשים דברים חיוביים בתוכנית, אף אחד לא תורח לבוא ולהגיד כל הכבוד. ואני אביא לך דוגמה קטנה לצורך העניין. בתוכנית, במסגרת של התוכנית, אני גם מנצל את הבמה שניתנת לי. אין לנו זמן, נתן, אני נורא מצטער, אבל זה סוף התוכנית. רם, זה דבר חיובי לסוף התוכנית. הרי היה כל כך הרבה שלילי. אני רוצה להראות לך את המכתב הקטן הזה. המכתב הזה... כותבת ילדה בשם שרון ננבר, שעברה ניתוח. השדרן הכי חמוד ברדיו, אני מוכרח לסיים בזאת, ציטטתי את הכי חשוב, תודה רבה לך. טוב. ואנחנו, אני מאוד מקווה, כן יהיה כאן בשבוע הבא, ביום רביעי, ב-10 ו-10 דקות, בעוד תוכנית של שטח הפקר, ואני מקווה שאתם תהיו איתנו. לילה טוב.